שלום פה לכולם. שלום. באתי אליכם מכמה סיבות. קודם כל אני אוהב אתכם. והסיבה השנייה, שאולי זה אותו דבר, אני מאוד מאמין בכם. אני מאמין בכם שיש בכם הרבה יותר ממה שאנחנו מרשים לומר לעצמנו. יש בעם היהודי כוחות עוצמתיים, עוצמתיים שאולי ביום יום לא שמים אליהם לב, אבל כשמתבוננים בהם זה כוח פלא, כוח עוצמת פלא. יש בעם הזה, ויש, זה אומר שיש בכל אחד פה, בכל אחת פה, את הכוחות האלה. מכיוון שאנחנו בחנוכה, אז רק נזכיר את הסיפור של חנוכה. ממש עכשיו, לפני אתמול, ראש ממשלת אנגליה, ג'ונסון, נבחר עכשיו, ניצח את האנטישמי קורבין, הוציא ברכה לחנוכה. שהיא מתחילה בסיפור שכולנו מכירים, בהתפעלות. איך כאן אדם, משפחה, עם קטן. אנחנו עם שהוא על פית מהעולם. וכך גם היינו בזמן האימפריה היוונית. אימפריה עולמית חזקה, עוצמתית. אבל הערכים שלה שחידות, לא רק אלילות, שזה גם העוול, עוול. מי שקורא את ספר מכבים משתגע, איזה אכזריות, לא רק כלפינו. הוא רוצה זהב אנטיוכוס אפיפנס, יורד למצרים, טובח שמה מיליונים, לוקח את הזהב, מבסוט. מה? בשביל מה? למה? מה? אתה רעב? מה אתה רוצה לאכול זהב? מה? חוק שאומר שמותר אונס של כל קלה. חוק! זה ערכים, זה הצדק, זה היושר. ערכי עוול. העם היהודי קם ואומר, לא. איך הוא מנצח? איך יכול להיות שהעם היהודי מנצח? איך יכול? הרי זה, אתה לוקח פיל, ואתה מעמיד מולו כבס, אז אין צ'אנס לכבס, נכון? איך הכבס מנצח את הפיל? איך זה? התשובה היא, זה לא כבס ופיל. זה גפור ויער. בין גפור ליער, מי שמנצח זה הגפרור. למה? כי הגפרור מגלה לכל עץ שגם אתה גפרור. מה עושה הגפרור לעץ הראשון שהוא נוגע בו? הופך אותו לגפרור. והעץ הראשון מדליק את העץ השני, והשני את העשר, והעשר את המאה, והמאה את האלף, ובסוף, הכל הופך להיות אור, ולא חושך. אז זה לא כבס מול פיל, מול אריה. זה היכולת לגלות שכל האנושות היא הגונה, ולא מוכנה לקבל תרבות של אונס. ואם היום ירקום איזה שליט, ויבוא ויגיד, זה הערכים שלי, יבעטו אותו לכל הרוחות.
כי מתתיהו חשף את האמת האנושית שקיימת בלב של כל האנושות. ולכן יקום היום פוטין וידליק חנוכיה בכיכר האדומה, וטראמפ בבית הלבן, ומרקל ברייכסטאג, ברייכסטאג, בגרמניה, ידליקו מנורה. כי מתתיהו גאל את העולם מעוול. כי הוא הרים דגל ואומר, זה הבל האלילות. והיום מי מאמין באלילים? מי מאמין באלילים? כמה נבערים במזרח הרחוק, שעוד לא יגיע להם הקדמה? מי מאמין באלילים? מי מאמין באונס? מי מאמין בשוד? מי מאמין בטבח? מי מאמין בזה יותר? לא מאמינים בזה יותר. האור של אברהם, של מתתיהו, הצלחנו להביא אותו לעולם כולו. ואני רוצה לומר משהו. אנחנו לא חוגגים את חנוכה לומר זה היה, וזה מקסים, וזה יפה, וכל הכבוד לנו. זה בא לומר, בא ואומר שכל אחד פה יש לו את הכוח של מתתיהו. וכל אחת פה יש לה את הכוח של יהודית. וכל אחד מאיתנו יש את הכוח של אברהם ושרה להפוך עולם. וכל אחד מאיתנו יש את הכוח של רבי עקיבא ורחל. ולכל אחד מאיתנו יש את הכוח להוציא את האמת מן הכוח לפועל. ואתם מדריכים שיושבים פה, מדריכים ומדריכות, זה התפקיד שלנו. לדעת, להאמין שכל אחד מולנו זה אור גדול. וכל חניך זה נשמה ענקית. וכל חניכה זה נשמה קדושה. אני רוצה לספר לכם סיפור. אתמול בערב, היה לי דילמה. הייתה בת מצווה של הנכדה שלי. תאמינו לי, קלילת המעלות. לא בגלל שהנכדה שלי, באמת היא כזאת. ובאותו ערב, באותה שעה, היה כינוס של בנות של יד לאחים. אתמול בערב, יד לאחים, כולכם מכירות. בנות שחילצו אותם מכפרים של ערבים. והייתי צריך לקבל החלטה לאיפה אני הולך. ותמרנתי. הייתי גם פה ואיחרתי לה בת מצווה של הנכדה שלי. ואמרתי לה, סיפרתי לה, אמרתי לה, עסקה, אני אספר לך למה אני מאחר. את זכית. יש לך אבא ואימא וסבא וסבתא ו... ואמרו לך ויאמרו לך כל החיים שאת מוצלחת. כי את באמת מוצלחת. אבל הבנות האלה שנפלו לכפרים של ערבים, אף אחד לא אמר להם שהן מוצלחות. אז באתי, הלכתי קודם כל לבנות האלה שיצאו מכפרים של ערבים, וחלקם עדיין נמצאות שם. ובאו למסיבת חנוכה, כמה מאות בנות כאלה, בנות, נשים, וסיפרתי להם, אמרתם, תקשיבו, עכשיו יש בת מצווה של הבת שלי, ובחרתי לבוא אליכם כדי לומר לכם שאתם שוות. כדי לומר לכם שאתם יקרות. כדי לומר לכם שאתם בעלות ערך. אז אני אאחר לבת מצווה של הנכדה שלי. אבל חשוב לי שאתם תבינו כמה אתם חשובות. והם יצאו לבכות. כי כנראה אף אחד בחיים לא אמר להם כמה שהן חשובות. ובגלל זה הם נפלו לאיפה שהם נפלו. אני זכיתי. גדלתי בבית של ההורים, של הרב אליהו ושל אשתו, אבא ואימא שלי. כל החיים אמרו לי, כמה אתה חשוב. ואני באתי לפה
כדי להעביר לכם את מה שהעבירו לי. קודם כל להגיד לכם, אתם לא יודעים כמה שאתם חשובים. זה הדבר הראשון שתדעו. שכל אחד פה זה מתתיהו. בתוך כל אחד יש את הגנים של יהודה, של מתתיהו, של אלעזר, של שמעון. וכל אחד פה זה התפקיד המרכזי שלו בחיים. מול החניכים שלו, והחניכות שלו. לדעת שאין ככה. ולהאמין בהם. ולהוציא מתוכם את האור. כי זה קיים. וברוך השם אנחנו נמצאים היום במדינת ישראל, שאחרי 70 שנה היא הופכת להיות אחת משמונה המעצמות העולמיות. אנחנו אלפית במספר שלנו, אלפית, אבל כבר שנה אחרי שנה העולם מדרג אותנו כאחת משמונה המדינות המובילות בעולם, ברפואה, בסייבר, במדע חלל, בחקלאות, בטכנולוגיה, באמירה, בלהוביל את העולם למלחמה מול איראן, מול הרשע, ולא להיכנע לו. כי יש בנו משהו ממתתיהו, משהו שמוביל עולם, ואסור לשכוח את זה. אני רוצה לומר לכם, אתם יודעים, מדעית, כל מי שיושב פה עכשיו, בבית המדרש הזה, הוא חכם פי 115 משאר העולם. למה אני אומר 115? כי זה היחס באחוזים של יהודים מקבלי פרס נובל מול יהודים, מול אומות העולם, פי 115. זה המספר המדויק. פי 115. כל אחד פה פי 115. אתם יודעים את זה? אתם חיים ככה? למה קיבלתם פי 115 חוכמנו כולם, יברנו כולם? כי יש לנו שליחות, ואנחנו ברוך השם עושים אותה, ויש לנו עוד שלבים לעשות אותה. וכל אחד, וכל אחד, וכל חניך, וכל חניכה צריך להיות מודע לזה שיש לו כישרונות פי 115. כי יש לו שליחות. ומתתיהו לא מת. ויהודה לא הלך. והאור שלהם עוד דולק. ולא רק דולק, אלא מוסיף והולך. ובשביל לומר לכם את זה, באתי מצפת. כי אנחנו לא שמרטפים. אנחנו צריכים להוביל קדימה. ולהוביל קדימה זה מתחיל בזה שאנחנו מבינים את השליחות שלנו. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ואשכר לגוי גדול, לא בכמות. אתם המעט מכל העמים. אבל אתם כמו כוכבים. הבט נא השמיים וספור הכוכבים, כה יזריך. זה התפקיד שלנו. זה השליחות שלנו. כך יצרו אותנו. זה אנחנו. זה חנוכה. זה הכוח. ליצור אור עולמי. וזה בתוכנו. כי העולם קשוב לזה. ויותר ממה שאנחנו מוכנים לעשות, הם מוכנים לשמוע. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן. כולנו קוראים בכל יום כיפור את ספר יונה. נכון? מה זה ספר יונה?
יונה נשלח לנינווה. נינווה היא עיר הבירה של אשור. אשור היא המעצמה המובילה בעת ההיא בעולם. כמו תגידו, שולחים את הנביא ללכת לניו יורק, לוושינגטון. תחזיר אותם בתשובה. מה אומר יונה? קודם כל זה לא מעניין אותי. בית, מה הצ'אנס? מה הסיכוי? הוא אומר, לא רוצה. אנחנו מכירים את הסיפור כולנו. הוא הולך לספינה, נזרק לים, לנבלע בדג. אלוקי אומר לו, חביבי, אני אקח אותך מהתאומות, לך לשליחות שלך. הולך יונה לנינווה. נכון? מצליח או לא מצליח? שומעים או לא שומעים לו? שומעים או לא שומעים? לא שומע, תגידו לי. שומעים או לא שומעים? שומעים או לא שומעים? מצליח או לא מצליח? אומר הארי, שים לב, במילה נינווה, מתחבא השם, מה מתחבא בתוך נינווה? יונה. נכון? נכון? יונה עם נון. נוספת. פירוש, אומר הארי, נון זה 50 שערי בינה. התפקיד שלך, יונה, זה ללכת לנינווה ולהחדיר בהם 50 שערי בינה. זה תפקידך. ואם אתה בורח מנינווה, אתה בורח מהשליחות שלך. אם אנחנו נברח מהשליחות העולמית שלנו, ברחנו מהשליחות, ברחנו מעצמנו. יש לנו תפקיד כמו אברהם. הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, שירו להשם כל הארץ. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל עשינו את זה. קודם כל עשינו את זה. זה חנוכה, עשינו את זה. מה שנאמר לאברהם בתחילת הדרך קורה. אנחנו בדור שיכולים לראות את זה. אבל לא נגמר הדרך, וזה התפקיד שלנו. לומר, חצי דרך נעשתה, צריך להמשיך את המסלול. צריך להוביל, לא מתוך גאווה, מתוך שליחות. זה התפקיד שלנו, להזכיר לכולנו, יש לנו שליחות. צריך להוסיף אור. חצי המנורה דלוקה, צריך גם להדליק את החצי השני. העולם מתפכח. העולם מתפכח. העולם מתנך התפכחות. רק שנבין, לפני 200 שנה, מספר יודעי קרוא וכתוב בעולם היה 10%. היום כמעט 90%, 87%. העולם מבין מה זה ללמוד, מה זה חוכמה. מה שכל אחד מאיתנו כבר 3,000 שנה שומע ושנתן לבניך. בכל נער בר מצווה, קורא בתורה. וכל מלמד בחדר, מלמד א' כמצאה. לא היום, לפני 3,300 שנה. אז העולם התפכח ולמד את זה לפני 200 שנה. ולא רק זה, עוד אלפי דברים אחרים. יש לנו תפקיד. והעולם מקשיב ושומע, אנחנו צריכים להאמין בשליחות שלנו ולא לברוח כמו יונה. כשאתה בורח מהתפקיד שלך, אתה בורח מעצמך. ולב יום כיפור זה להזכיר לנו,
תראה מה קרה למי שברח מעצמו, ותראה מה קרה למי ששמע בתפקיד שלו ועשה אותו. תראה, תאמין ביכולת שלך לשנות, תאמין ביכולת שלך לפעול, תאמין ביכולת שלך להעיר. בשביל זה באתי, לומר לכם את מה שאני שמעתי, וזה עובד. וגם לכם זה יעבוד. רק תאמינו, תתפחו את המקום הזה, שבתוככם. מתוך כך, יהיה לכם יכולת לטפח אותו בחניכים שלכם. מתוך כך, יהיה לעם ישראל את הכוח לטפח את זה בעולם. זו השליחות שלנו, אי אפשר לברוח מעצמנו. זה מה שהנירות מזכירות לנו. מתתיהו זה לא מישהו, זה אנחנו. הגנים שלו נמצאים בתוך כל אחד מאיתנו. הגנים של יהודה, של שמעון, של אלעזר, בתוך כל אחד מאיתנו. זה אנחנו. זה לא הם. בימים ההם, בזמן הזה. אני באמת רוצה לדבר איתכם עוד. יש לי הערב עוד חופה לארוך, והחתן והכלה מחכים. אז אנחנו נאחל להם מפה מזל טוב. אני רוצה לברך אתכם, לפני שאני יוצא, ממש מעומק הלב, באהבה גדולה. אני רוצה לברך אתכם באהבה גדולה. אתם רוצים להתברך? אני לא מברך, לא, אני, אין לי אומץ לברך אתכם בשם עצמי. אני אברך אתכם בשם אבא שלי, הרב אליהו, שברכותיו היו נשמעות, ודבריו היו עושים פירות, בשם הארי הקדוש שבצפת, רבי יוסף קארו, בשם רבי שמעון בר יוחאי, שאנחנו רואים אותו כל פעם מול עינינו במירון, בשם רבותינו, הרב קוק, הבעל שם טוב, הגאון מווילנה, רבי נחמן, הבן איש חי, הבבא סאלי, בשם גאוני עולם, בשם כל הצדיקים, בשם כל התנאים והאמוראים, בשם האבות והאימהות הקדושות. אתם רוצים ברכה? תעצמו את העיניים, תכוונו. תכוונו להיות מבורכים. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, מלאי אבותינו, שתברך את כולם פה בעוצמה גדולה, בעוצמה של האבות, באומץ של האימהות, באמונה שלהם, בכוח ההשפעה שלהם. תן להם את הכוח ואת הגבורה ואת האמונה של מתתיהו ובניו. תן להם את הכוח של רבי עקיבא ותלמידיו, של כל הצדיקים, של כל הקדושים, של כל המסירות נפש. תן להם את הכוח הזה שיוכלו לקחת אותו ולהמשיך ולפעול ולהביא אור, אמונה, שמחה, אמת, ערכים, צדק, יושר. שהשם ייתן לכם את כל הטוב שבעולם, שתוכלו להיות אור שמאיר, תהיו כמעיין המתגבר וכנער שאינו פוסק, וכן יהי רצון גם אמר אמן.